על חמישה אנשים, שכל אחד מהם בטוח שהוא זה שעצר את הטנק הסורי בקרב על דגניה והציל את המדינה. והסיפור הזה מלווה אותם בעצם כל החיים, ודוחף אותם לכל מיני כיוונים ומקומות. כל אחד רוצה להיות חלק מהסיפור הישראלי, כל אחד רוצה את הרגע שלו. חמישה אנשים זרים לא מכירים אחד את השני, חמש גרסאות סותרות. ובסופו של דבר אנחנו מבינים כמה הסיפורים האלה שאנחנו מספרים לעצמנו, כמה הם חשובים לנו. הטנק הוא הזדמנות להבין בזכות מה המדינה הזו הוקמה, וגם בגלל מה היא כמעט נמחקה. אני חושב שזה הסיפור הכי מורכב אולי שיצא לי לספר. זה פוגע נורא קרוב לבית. זה אנחנו.